אוריאל פרידמן הוא נכה צה"ל שסובל מפוסט-טראומה קשה מהשירות בצבא. מי שמסייעת לו להתמודד עם הסיוטים וההתקפים היומיומיים היא אווה, בת השנה וחצי, כלבת לברדור שאומנה חודשים ארוכים להיות שם בשבילו. כלבי שירות כאלה כבר נמצאים לצידם של ותיקי ונכי מלחמות בארצות הברית. הם מסייעים גם לאוטיסטים. זה עדיין לא ממומן בישראל וזה יקר מאוד. הכתבה של חיים ריבלין. לפני שהתגייסתי לצבא, הייתי ספורטאי מצטיין. רצתי 100-120 קילומטר בשבוע, 3 אימונים ביום, כאילו תחרויות ארציות, אתה מלך העולם. אין תחרות ריצה שצוריאל פרידמן לא השתתף בה, אין מדליה שלא זכה בה. נער מחושל מלא מוטיבציה שאך טבעי היה שהתגייס ליחידה מובחרת. במהלך השירות הצבאי שלי חוויתי אירועים וחוויות קשות ורשלנות רפואית שבעצם היום הביא אותי למצב שאני נכה צה"ל. על מה שאירע בצבא הוא מבקש לא לדבר, לא בשלב זה לפחות. אלו היו חוויות קשות ששינו את חייו, הפכו אותו מלוחם לשבר כלי. נכה צה"ל הסובל מפוסט-טראומה קשה מלווה בהתקפים, דיכאון, סיוטים והתעלפויות כמעט על בסיס יומיומי. תפס אותי התקף. באמצע החנות, אנשים מסתכלים עליי, לא מבינים מה קורה לך. אתה יודע, פתאום כל המבטים מסתכלים עליך כאילו אתה הזיה. אף אחד כמובן לא ייגש לבוא להציע לך עזרה, כי חושבים שאתה מסומן. ואז אני מוצא את עצמי פתאום בשירותים, שוכב שם בשירותים בקניון. ומאותו בעצם הרגע הזה לא... אמרתי שאני יותר לא... אני לא אצא לבד. פוסט-טראומטים, הלומי קרב, נוטים להסתגר בבית. גם צוריאל כמו חבריו הלך ושקע. אתה מבין שצוריאל מת. צוריאל שהיה. ושהוא לא אותו בן אדם. אתה מבין את זה בכך שכבר... קרוב לחמש שנים אני לא מסוגל להגיד בוקר טוב לאף אחד בבית, שאני קם בבוקר. אתה מבין את זה שאתה במלחמת הישרדות על החיים שלך? האור של חייו, כפי שהוא מכנה אותה, מזנקת לעברו בכל פעם שהוא נשבר. קוראים לה אווה, כלבה מסוג לברדור שהובאה במיוחד עבורו מאיטליה ועברה הכשרה של 18 חודשים כדי שתוכל לטפל בו. הדבר הכי מדהים שקיבלתי בחיים, לא, זה לא עוד תרופה, זה לא עוד איזה טיפול או בדיקה, זה באמת כל כך אנושי. תחשוב שאני במצב שאני לוקח כמעט 15 כדורים ביום, קנאביס רפואי, וזה לא כדורי אקמול, זה כדורים חזקים, והיא התרופה הכי טבעית והכי אמיתית שיש. כמה וכמה פעמים במהלך הרעיון, אווה זינקה לעברו כמו מלקקת את פיצי הנפש שלא מפסיקים לדמם. למרות הקושי הרב שבחשיפה, לפני 3 שבועות עזר צוריאל אומץ וסיפר את סיפורו לקהל הרחב. רק אחרי 3 שנים של הדחקה, בריחה, בושה ואין סוף כאב ותסכול, הבנתי לבד שאני לא יכול יותר. המטרה לגייס כסף עבור כלבי שירות לחבריו הלומי הקרב שנכחו באולם. גם שם, כשנשבר, הייתה אווה לצידו. החלטתי שאני מסכים לחשוף את עצמי בשביל לעזור לעוד חבר'ה שנפצעו במהלך השירות הצבאי שלהם וגם סובלים מפוסט-טראומה, על מנת שגם הם יוכלו לקבל כלב או כלבת שירות.
ושגם הם... יוכלו לצאת מהבית ולדבר על מה ש... מה שקורה להם ושלא יתביישו מזה. טובה, יופי. טובה. כל מה טובה. מאז שקיבל את אבא לפני כחצי שנה, הוא מגיע איתה לפחות פעם בשבוע לאימון במרכז להכשרת כלבי שירות. כלבה טובה. מבט עיניי. הדרישה היא גבוהה, כי בסופו של דבר אבא אמורה לשרת את סוריאל במקום עם המון הסחות דעת ובלימודים וריחות וכל דבר אחר, והיא עדיין צריכה להיות במוד הזה שעכשיו אני עובדת ומסתכלת על סוריאל כל הזמן. אבא שומרת על קשר עין מתמיד עם סוריאל, כשיבוא ההתקף היא תהיה הראשונה שתטפל בו. אבא הולכת מכפות הידיים לאוזניים, מתחת לסנטר, ואז ביסים קטנים בשפתיים, ביסים קטנים באף, וממש היא לא תעזוב אותי, היא לא תפסיק עד שאני לא יקום, ויגיע למצב שאני יכול לדבר ויגיד לה אבא הכל בסדר. אנחנו 5 שנים לא רואים את הילד מחייך. מאז שהוא עם הכלבה, הוא חזר לחייך. הדבר הנוסף זה כמובן הביטחון, הביטחון לצאת, כמו שהוא מספר. 3-4 פעמים היום הבחור מתעלף, פתאום הוא נופל, פתאום מנתק מגע ונשכב. טיפול שלנו בלהעיר אותו קצת סתירות ולהרים לו רגליים וכל הפטנטים שאנחנו מכירים, משהו כמו 10 דקות לחצי שעה. היום אצלה עם הליקוקים וזה כמו שהיא יודעת בטיפול, זה משהו בין 2 דקות ל-10 דקות, זה לא מגיעים. יש לנו כאן את שושה, ששושה תלווה פצוע מצוק איתן. יש לנו את רובי, שבעצם היא תלווה משפחה שיש לה ילד על הספקטרום האוטיסטי. תחום כלבי השירות השתכלל מאוד בשנים האחרונות, והביקוש עצום גם בישראל. מנפגעי ונפגעות תקיפה מינית דרך בעלי מוגבלות פיזית, ועד ילדים על הרצף האוטיסטי. אורך החיים המשפחתי, לא רק של הילד, השתנה ב-180 מעלות, טווח של 2-3 חודשים, אם זה במשך הזמן שהורים מבלים במקום העבודה, אם זה זה שמשפחה פתאום יוצאת בערב לפיצה או לבית קפה שלפני זה הם לא הלכו, אם זה שמישהי פעם אמרה לנו, שמו, אני הולכת לישון ליד הבן זוג שלי, כי היא תמיד הייתה צריכה לישון ליד הילד. הביטוח הלאומי ואגף השיקום במשרד הביטחון עדיין לא מכירים בכלבי השירות כחלק מסל השיקום שניתן לאוכלוסיות שונות. אנחנו לא פותרים פה שום דבר. אנחנו פשוט נותנים פה שיפור באיכות החיים, וזה זה הבסיס של כל העניין. אוקיי, פה. ואז בהמולת הכלבים והמצלמה זה קרה. טוב. בואו נוציא אותם שהיא תעבור. כן, כן. בואו. בואו. אבא נכנסה לפעולה וצוריאל התאושש בתוך דקות. למחרת כבר יצא איתה לריצה, גם זו פעולה שהתאפשרה רק בזכותה. יש לנו פשוט טקס שאנחנו מחבקים אחד את השני, ואני פשוט כל ריצה שלי, אני בסוף ריצה אני בוכה. היא כאילו לוקחת ממך את הכאב. היא יודעת לשאוף ממני את הכאב, את ה... והיא גורמת לי להרגיש גם אנושי. בן 24, לוחם בשדים מתקופת שירותו, נאבק ללמוד ולהתחיל חיים חדשים. ולמזלו, יש לו מישהי לרוץ איתה. היום 1.5 קילומטר, עוד כמה ימים, נעלה כבר ל2. יופי, אבא, כלבה טובה. מדהים. סיפור מדהים. הלכם את גובש.